עם פה כזה שכולו מערבל ביטון, עם פה כזה שכולו תמים ותומים, כללות, שבועות, חרמים, בפרט לשון הרע. כמה אנשים מקפידים מה שנכנס לפה, אבל לעולם לא מקפידים מה שיוצא מהפה. מחפשים את הגלת והגלת והגלת והגלת, וברוך השם כמה זה רע, מה שאסור לאכול שום דבר, אבל לא מבינים שאסור להוציא מהפה שום דבר. אדם יכול להחזיק פלאפון כשר, ברוך השם, צדיק יסוד העולם. אבל הפה שלו מערבל ביתו, לבלות עם טרפות. מוציא כל יום לשון הרע, ודבר ערווה, והעיניים שעות משולטות בכל הארץ, אז מה נשאר? העיקר השטן אומר לתפוס את הטלפון, מושכו לבית המדרש. ברוך השם, זכינו בדור שכזה, זה לא יאומן. הפלאפון עצמו, אני רואה אנשים, בבתי כנסיות, פותחים את הפלאפון עם פעלי, תפילת 18. תפילת 18, נזם זהב, באף חזר. נזם זהב באף חזיר. ברוך השם, אומר לי, הרב, זה תפילה, תסתכל, אני קורא את התפילה. היום בבוקר אני מתפלל, אני רואה אחד לידי קורא טניה. אני רואה אותו מתנעונה בטלפון, אמרתי, זה השעה מרושעה, בטח קורא הודעות באמצע התפילה. אמרתי, אני אתקרב אליו, יעיר לו, בניחותא, כאילו, בורא העולם נמצא איתנו, מה? אני מסתכל בפלאפון, אני רואה טניה. הטניה של הרבי הקדוש שחיבר. והוא קורא את הטניה. עצרתי. אמרתי לו, ברוך השם, הרב, תראה איזה דור, הכל נמצא בפלאפון. אמרתי לו, נכון, זה נזם זהב, אף חזיר. החזיר הוא טמא, אם הוא שם נזם זהב, מה יגידו? או, הנה נזם זהב, תראה איזה יפה הוא. אבל הוא חזיר, אסור באחי. אבל הטלפון הקשה שאתה תופס ביד, הכל טוב, כל זמן שאתה שומר את הפה שלך, כל זמן שאתה שומר את העיניים שלך. אבל אם העיניים שלך משולטות בכל הארץ, הביא להם לסמונה כמו וישרים, אז מה זה עזבה הפלאפון הקשה שיש לך? אם אתה כל היום מוציא נבלות וטרפות בהפה ולשון הרע, על הרב האהוב, על הרב האהוב, על הרב האהוב, על היהודי הזה מראש ממשלה, בנשיא המדינה, באמצע החפות שלך, באמצע הלימוד, אתה יכול לדבר לשון הרע. העיקר שלך פלאפון קשה? לכן מורה ורבותיי, שאתה בתפילה, התפילה מסודרת לפי ארבע עולמות, ארבע קומות. המעלית בין עולם לעולם, בין קומה לקומה, זה הקדיש, שכל המעלה של הקדיש, מורה ורבותיי, יש בו שם מב, הוא בנוי על 42, השם הקדוש אנא בכוח. זה שם שמעלה, ולא רק מעלה, זה שם שכל מי שמתקרב אליך אויב, הוא נקרא להשבית אויב ומתנקם השם הקדוש הזה. להשבית אויב ומתנקם. קבל ברינת עמך עשר, יבירו את הערינו נורא. קרא השטן, קורא את כל המסכים, את כל המסטינים האמן. לא לחינם אנחנו אומרים את זה אחרי הלוויה. אדם שנפטר מת, אומרים, אנא בכוח גדולת מיניך,
כדי שלא יתקרבו אליו. אם יושב בסדר עליון של פגעים, לכן מורי ורבותיי, מה שיום הכיפורים לא מחבר על העוונות, ואלו העוונות של בן אדם לחברו. מה זה בן אדם לחברו? שילך לבקש ממנו סליחה וזהו. מה זה בן אדם לחברו? בן אדם לחברו, מורי ורבותיי, ברגע שאדם פוגעים באותו עוון הידוע, הנשמות האלה הם חברים שלו. כל ישראל חברים, כל ישראל ערבים, חברים מקשיבים לקולם. אם הוא זרק אותו השם ישמור ופגם בו, אין יום הכיפורים בחבר עד שירצה את חברו. אבל איך ירצה את חברו? הוא בתור נשמה, הוא לא גוף. איך הוא ירצה אותו? איך ירצה אותו? לכן בורא עולם נתן את ימי השואבים. זה חסד שבורא עולם פתח לנו. הימים האלה כל כך קדושים, עשרת מונים אשר יום הכיפורים. מה שיום הכיפורים לא מכפר, פתחו לך איזה דלת. שובו בנים שואבים, אמר אדוני. שובו! אל תחיתו בית ישראל, אנחנו צועקים את זה בנעילה. שובו, שובו את דרכם, ותחיו ולא תמותו. איזה תפילה אנחנו קוראים ביום הכיפורים בנעילה. זה הבנייה של התיקוני השואבים. בקצרה, אנחנו הגענו לסיומת. זה מחנה דן המאסף לכל המחנות. מחנה דן המאסף לכל המחנות. אני זוכר לפני כמה שנים, מי יכל להיכנס לכותל? בתיקון השואבים פה, כשאבא היה חייל עליו השלום, מי יכל להיכנס פה למנהרים? עד הסוף המפוצל. הבינו, עם ישראל הבינו, ברוך השם, אני שמח, רוני, הרב זה לא מלא עד הסוף, אמרתי, ודאי שלא מלא. כי היום בארץ ישראל, למעלה מאלף אלפים של מקומות, יושבים ועושים את התיקונים האלה ושובים כל יום חמישי. כל יום חמישי. כשאבא הוריד התיקון הזה לעולם לפני 40 שנה, כמה רדפו אותו. כמה דיברו, כמה צחקו, כמה נהגו, אבל תמיד הוא אמר לי, אל תדאג, צוחק, מי שצוחק אחרון. היום לא מבינים, יבוא זמן, יבינו, כולם יעשו את זה. כולם יעשו את זה. זה הפסוק אומר, וישמע יתרו. כמה אבא צעק, וישמע יתרו. אומר רש"י ברוח הקודש. מה שמע שמעו בה? תסתכלו ברש"י מה כתוב, מה שמע שמועו בה? שמע שתי דברים. שמע שתי דברים, אין דבר, תביא לי שצרה. ושמע שתי דברים, איזה דברים? אומר רש"י, שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. אומר רבנו אריזן, ואז מה אם הוא שמע את זה? שהוא הבין מה מעלת הברית, שהוא הבין מה מעלת היסוד, גם הברית, שזה נקרא קריאת ים סוף. קריאת ים סוף זה שמירת הברית על הפסוק שהגמרא אומרת ראה הים וינוס. אומרת הגמרא, אומר המדרש, ראה ארונו של יוסף. הוא ראה את ארונו של יוסף, הים נבקע ברח. עם כל הגדולה של משה רבנו שעשה את כל האותות והמופתים, הים לא רצה להיקרע. הים בשום פנים לא רצה להיקרע. הרם את מתך ומטה ידך. הים לא רצה להיקרע, ראה הים וינוס. אומר המדרש, ראה ארונו של יוסף. משה רבנו לא מספיק? הוא היסוד העליון, משה רבנו, הוא נותן התורה, הוא בחיר שבאבות, הוא הגדול מכולם. ראה הים ארונו של יוסף. למה? ויקח משה את עצמות יוסף עמו. משה רבנו ידע שהוא לא יכול לעשות שום כלום בלי שיוסף עמו. בלי שהיסוד התחתון לא נמצא, היסוד העליון לא יכול לעשות כלום. אחד תלוי בשני, וזה הסוד שהלכו לחפש את הקבר, כמו שאומר המדרש של משה רבנו בהר נבו. אלה שהיו למעלה אמרו, הנה הוא למטה. אלה שהיו למטה אמרו, הנה הוא למעלה. מה זה, מעלית עולה ויורדת? קורבן עולה ויורד? איפה זה? זה מה שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין פרק חלק. אומרת הגמרא, יש שתי פיות, תלפיות זה שתי פיות. אומרת הגמרא, פה העליון או פה התחתון, זה גמרא מפורשת. מסכת סנהדרין פרק חלק, ועלה הוא לא ייבול. יש פה עליון ויש פה תחתון. בשתי בחינת יסוד, רק על פה העליון יוצאים נשמות, יוצאים מלאכי השרת. וברוח פיו כל צבעם.
על ידי כוח התורה וכוח התפילה, וכוח כל מה שאדם עושה לשם יכול קודשה ויחוש, כדי הוא מעמיד את העולם. אם לא בריתי יומה ולילה חוקות שמיים וארץ ושמתי, ואתה עשה בריתי עלי פיך. ברגע שמהפה יוצאים מה שיוצאים, אתה מעמיד את כל העולם, וכל העולם בזכותך עומד. ונאמן הוא בעל ממלכתך לשלם לך. והפה התחתון יוצאים גופות. אחד תלוי בשני. איך נדע מה יותר קדוש? הפה העליון. כי מהפה העליון יוצאים רוחניות, מהפה התחתון יוצא גשמיות, אבל שניהם נקראים בעליון ובתחתון. אומר רבנו אריזל על שם הזוהר הקדוש, איך תראה בן אדם פוגם? נבדוק לפי הפה שלו. אם הפה שלו מוציא לבלות וטרפות, אם הפה שלו מוציא כללות, דע לך בידוע שהוא פוגם. כך אומר הזוהר הקדוש פרשת וישלח. אומר הזוהר, אומר רבי שמעון, אם ראית בן אדם שטוף בעריות, אם ראית אדם שטוף בזימה, בידוע שהוא אוכל גיד אנשים. בידוע שהוא אוכל גיד אנשים, בידוע שהוא אוכל בשר לא כשר, יכול להיות כתוב גלעד חנק את כל ההכשרים. אבל זה לא תלוי ברב השוחד, הכל תלוי בעל המסעדה מי הוא. זה לא מספיק שכתוב חלק, גלעד, הבדץ, העדה חרדית. תלוי מי בעל הבית, מה יכול להכניס מתחת השולחן. לפעמים אתה יכול לאכול נבלות טרפות, אתה לא יודע. כמה צריך לשמור את הפה הזה? זה פה שמוציא יחודים, זה פה שמוציא שמות הקודש, זה פה שמוציא ברוך אתה השם אלף פעמים ביום. עם פה כזה אתה יכול ככה לאכול נבלות טרפות, לטמא אותו? לא סתם בעולם שם מחסומים לפה. שער ראשון זה השיניים, שער השני זה השפתיים. לא לחינם אומרת הגמרא, משמור ברוך הוא רצה שבורא העולם ייתן שתי פיות. שתי פיות, אחד לקדושה, אחד לטהרה. איך אפשר בפה כזה להגיד ברוך אתה השם? איך אפשר? איך אתה יכול להגיד רבי שמעון בר יוחאי ורבי מאיר וריש לקיש ורבי יוחנן, אלה שרפים עומדים מלאכי השרת, איך אתה יכול להזכיר אותם? איך תישא בריתי עלי פיך? איך יכול להיות? לא לחינם תמיד, אבא תמיד היה אומר לפני התפילה, תשטוף את הפה עם אוקונומיקה. אז אולי אבא, אוקונומיקה אדם ימות. אבל אני לא, אוקונומיקה זה התהילים. שב איזה 15 דקות תקרא פרקי תהילים. אשרי אשר לא הלך בהצעת אדוניים לחטאים לא עמד. שאדם יקרא פרקי תהילים כמה פרקים שהוא יודע בעל פה כדי לשטוף את הפה. אתה אומר מודה אני לפניך, זה מה שחזר אומרים. למה אומרים מודה אני ולא אני מודה? מה זה מודה אני? אני מודה תגיד, לא. מודה אני. כי אין מצב שאדם פותח את העיניים שלו על הבוקר ובכל המצב נשמה יתרה וכל בוקר חדשים ובקרים והמילה הראשונה שעושה את זה מהפה, אני. מי אתה? מי אתה? אני זה יכול להגיד רק בורא עולם, אני אדוני אלוהיכם. לכן חז"ל תקנו בכוח קדושתם, בכוח רוח הקודש, כנסת הגדולה. מודה אני. לא אני מודה, אלא מודה אני לפניך. אני מודה, אני קודם כל תודה רבה בורא עולם. קודם כל תודה רבה. קודם כל תודה רבה שהחזרת בי נשמתי. כמה הפה הזה הגביע של המלך. מוות וחיים ביד הלשון זה לא סתם, כי פה זה מלכות. פה מספרו 85, גביע מספרו 85. מילה מספרו 85. איך אחד אומר לשני? אחי, מילה שלי מילה. אבל אין לו ברית מילה. מילה שלי מילה, כי הפה מספרו מילה. הפה מספרו גביע, הפה מספרו אלוהים. ואנחנו אומרים, כל יום פתח אליהו מביא פה, מלכות קדישה, פה, תורה, שבהפה קרן עלה, יהיה מלכות. והמלכות גוזרת, ומלכותו בכל משל. לכן מורה ורבותיי, יתרו שמע מה שמע, מה מעלה של שמירת הברית. קריאת ים סוף שבזכות שמירת הברית של עושה בצדיק קרא הים והינוס נקרא הים ומלחמת המלאק אומר רש"י, מה יש במלחמת המלאק? מלחמת המלאק מורה ורבותיי זה פגם הברית כי מה עשה המלאק רואים חז"ל
היה קורא את מעולותיהם של עם ישראל וזורקם כלפי מעלה, ואומר לברוע עולם, תולת שלך, שונא אותו בורא עולם. אין אדם בעולם שהקדוש ברוך הוא שונא כמו עמלק. אין אומה ולשון שבורא עולם שונא כמו עמלק. עד כדי כך שעד היום מסכן בורא עולם כביכול. 3,000-4,000 שנה בורא עולם הכיסא שלו רעוע. אין כיסאי שלם עד שלא יבחה זרעו של עמלק. מחור תמחה את זרע עמלק תעשה מדאורייתא. לא תשכח. מצוות לא תעשה בדיוק. עשה ולא תעשה. על מי זה נאמר? לא עמון, לא מואב, לא מצרים, לא אדום, אף אחד לא נאמר. עמלק? איזה שנאה יש לברוע על המילה. מחות עם חלק. כי היה קורא תעולותיהם של עם ישראל, קורא תעולה של כל תופס יהודי, ואיש ממנו שבי? מה זה ואיש ממנו שבי? בוא עכשיו נראה לצלול טיפה יותר עמון. ברגע שהמלך נכנס לאדם והמלך בגימטרי הספק, יש בורא עולם או אין בורא עולם? איך אמרו עם ישראל? היש אדוני בקרבנו עם עין, ואיבו המלך. כשאדם מכניס לו ספיקות, יש בורא עולם, אין בורא עולם, נכנס בו המלך בגימטרי הספק, מכניס בו הרהורי, ואז קורא לו הפגם הגדול שהוא פגם הברית, ויש ממנו שבי. הוא לוקח את הנשמות האלה עם כי הקליפות, הוא שובה אותה. לכן לא סתם אומרים, הוא בא לציון גואל, הוא שווה פשע ביעקב. הגואל מגיע כשאתה משאים את כל הפשעים, כשאתה מביא אותם את כל הפושעים בי. תולעתם לא תמוש, אומר הנביא. כל הפושעים בי. מה זה פושעים בי? אלה שפושעים בדבר הזה. לכן מורי ורבותיי, אומר רש"י, מלחמת עמלק בקריעת ים סוף. הוא רק שמע מהמעלה של הברית, מיד ויבוא יתרו ויסבחו שלמים, פתח שולחן, אומר המדרש, מה עשה באותו יום שהגיע יתרו? מיד עשה ברית מילה. במקום עשה ברית מילה, וכשעושים ברית מילה צריך לפתוח שולחן, צריך לאכול בשר מטעמים. לכן מורי ורבותיי, הנה זכינו הלילה להגיע לפה, שאף אחד יצא לא ישחק עליו. כולה 3.5 שעות פעלים שחרית ויוצאים לבית, שעה אנחנו נוצאים שחרית והולכים. יש אדם יושב בבית עכשיו, רואה איזה כדורגל עד שעה בלפות בוקר. שם היצערה שם לו איזה קורה בעיניים כדי שלא יסגר בעיניים. פה רק אדם מגיע לכותל, תופרו לו את העיניים עם חוט מטפרה. אתה צריך לדעת שזה לא בשבילך. בשביל החטאים, של הילדים, של האישה, של החברים, של המשפחה. אדם לא ייתן תנומה מאף הפעם. ברוך השם יש גשמיות, יש ברכיות, יש קפה, יש תה, בחוץ איפה שיגידו לכם. כל אחד שמרגיש שיעמוד ויעשה. כן, הזמן קצר במלאכה מרובה, שברוע לה בעזרת השם, בזכות השכינה שנמצאת פה. היא נקראת המחנה דן המאסף לכל המחנות. היא נקראת מחנה דן המאסף לכל אחד מחנות. מי שמורים על זה עמוד הענן ההולך מאחורי ישראל, זאת השכינה. היא נמצאת בחבל ישראל, היא נמצאת בכותל המערבי. ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל בדרך, ראשי תיבות מערב. והיא רחל, האימא של עם ישראל. כל יום בוכה, כל יום בוכה על עם ישראל. מנהי כל החיובך, אבל כל ברמה נשמע. על מי בוכה? מבקר על בניה כי איננו. לא כתוב כי אינם. כי איננו. מי זה איננו? כי בורא העולם לא איתה. השכינה בגלות. כי בעוונותכם שולחה עמכם. הוא אומר לנו, שרפת, אימא, את והילדים שלך לכו מהבית שלי. שרף לה את הבית, יחיים את הבית, ועד היום אנחנו בגלות, בתוך ארץ ישראל אנחנו בגלות עדיין. אל תלך לשם, אל תלך לשם. אל תצא, אל תקום, אל תעלה, אל תרד, אל תזה, גלות בתוך ארץ ישראל. כל זמן שלא נשמע ועלו מושיעים בהר ציון, אין מה לעשות. השכינה בגלות. והאימא הזאת כל יום בוכה, כי איננו, כי בורא העולם איננו איתנו. נכון, אימו אנוכי בצרה, נכון, מציץ מן החרקים, אבל אנחנו עם אימא יותר. אנחנו מצטערים בצער של האימא. אימא חולה היום, רופא חולה עמו ישראל, ראשי תיבות רפח. אלה הרפח ניצוצים שאם לא נתקן אותם, לא יבוא משיח. וכל אחד ירד לעולם הזה כדי לתקן עוד ניצות, ועוד ניצות, ועוד ניצות. אין בן דוד בעד שיחו כל הנשמות מן הגוף.
אחרי בעזרה שבאנו הלילה, לעשות נחת רוח לדור העולם, קודם כל, לעשות לאמא השכנה שנמצאת פה, ותזכרו תמיד שאמא חולה, היא רושמת כל מי שבא לתת לה כוס תה. הכוס תה זה התהילים, הכוס תה זה התיקון חצות שאתה בוכה איתה, הכוס תה זה התיקון יסוד, שבגלל זה היא בגלות, שבגלל זה מורה ורבותיה בגלות, וזה הסוד, ברגע שאדם יוצאים ממנו שמות קדושות, הנשמות הנכנסים למקי הקליפה, והשכינה חייבת להיכנס למקי הקליפה בשביל להזין את הנשמה הזאת. לתת לה חיות, ואתה מחיה את כולם, מי זה כולם? גם את הקליפות. למה? מה קרה? מכיוון שבכל הקליפות עשוקות נשמות, הם עטים על הנשמות. ובורא העולם חייב לתת אוויר ורוח ונשמה ומזון רוחני לאותה נשמה. איפה נמצאת? בקליפות. אז חייב להיכנס לפנים. אני ולא מלאך, אני ולא שרף. וזה נקרא השכינה בגלות. שלא פעם היה השכינה בגלות. כל רגע נתון בכל פגם השכינה נמצאת בגלות. אנחנו גורים לה, לכן אמרו חזה בגמרא. וזה הסוד שהגמרא אומר. כל דור שלא נבנה בית המקדש בעמם, נחרב בעמם. כי אתה מחריב, אתה מחריב. אדם שמת לו אישה בעמם נחרב את המקדש בעמם. מה זה מת לו אישה בעמם? זה השכינה שאתה ממית אותה. אתה קוראים לה לרדת לקליפות בכל פגם ועמון שאתה עושה בתנה. היא חייבת לרדת לקליפות כדי להזים את הילדים שלה, כדי להחיות, ואתה מחיה את כולם. אז לפחות בחצות לילה, לפחות בכותל המערבי, שכאן נמצאת השכינה, לעולם לא זזה השכינה. אנחנו מתקרבנו אליה היום. עוד יפרד אחרי שישה שבועות שמתקרבנו אליה יותר. מתיקון לתיקון, אדם מתעלם ועולה ועולה. הגענו עכשיו לטופ, הגענו לסוף. הגענו לאל המשפטים אשר תשים לפני. שברוך הוא בעזרת השם. אני בטוח ב-100%. אנחנו מאמינים בני מאמינים. אני חייב להודות, להלל ולשבח. ודאי את בורא העולם בראשית, את הרבנים שמביאים אותנו, ואת הקהל, ובראשם אבא עליו השלום, שוודאי נמצא איתנו בכל תיקון ותיקון, ויש חלק מרגישים ויש חלק לא מרגישים. הוא ייסד את זה, הוא הביא את זה. שפתותיו דובות בקבר, אבל הנשמה שלו מרחבת עלינו, ואנחנו מרגישים את זה בכל תיקון ותיקון. איזה שמחה יש לו בתיקון האחרון להגיע לכותל, איזה שמחה יש לו. מעולם הוא לא עזב את הכותל. אני הייתי בגיל 10, הייתי נוסע איתו עם מונית בבני ברק לפה, אולי אז מכונית, עם מונית, שירות. אבל לראות אותו כל הדרך רועד, אבל רועד, זה לא, אבא, מה יש לך? הוא היה נורא לשתות, תראה, הוא לחום אש. אבל אתה עזב, למה אתה הולך? הוא אומר, למה השכינה, היא לא פחות, לא כואב לה. היא לא בצער השכינה. מה אני לא מבין את הצער שלה? אבל אבא, יש לך חום 40 מעלות, כולך לוטף מים וכולך רועה. אבל היא עזמה. דיו לעבד להיות כרבו. אם השכינה מצער, אז מה אנחנו? אם בורא עולם שהאור ישאג על נביאו ואין נביאו אלא אשתו, היא האמא שלנו. אם בורא עולם שהאור ישאג בכל לילה צועק בורא עולם, איפה היא? איפה הילדים? אם בורא עולם בכל לילה מוריד דמעות, כמו שעובד הגמרא שלוש משמרות, ובכל משמרות של הלילה בורא עולם יושב ובוכה. אז אין דיו לעבד להיות כרבו. אין את המושגים האלה, העיקר עושים שטייגל, העיקר לוקחים כל היום תורה. אין להוריד דמעה על בורא עולם. במסתרים תבכה להמשיכו. לכן באנו הלילה לעשות נחת רוח לבורא עולם. יהי רצון שכל התפילות, וכל התיקונים, וכל הדברי תורה שיגידו כאן במשך הלילה, הכל, אבל הכל, אנחנו מוסרים הודעה לפני בורא העולם, הכל שיעלה לנחת רוח לבורא העולם, שיקים שחיטה מעפרה, שהאימא הזאת תקום מהגלות, ובעזרת השם שישו איתה משוש כל המתאבלים עליה. מי שמתאבל עליה היום ובוכה עליה היום, ובוכה עליה בתיקון חצות בכל יום ויום, ובעזרת השם שישו איתה משוש, לא כל מי שרוצה, לא כל מי שישב תחת המזגן, עוד שישב תחת התנור ולמד תורה, זה מי שהיא איתה משכינה, ממש לא. שישו איתה משוש כל המתאבלים עליה. תפס דקה ביום, ישב בכה. אמא,
מסכנה. אבא בצער בעולם. היושב ובוכה, אוי להם לבנים שגלו מהשולחן אביהם. כל יום בת קול יוצאת מאחורי. בורא עולם בוכה, בוכה. מוריד שתי דמעות להם הגדול, בוכה. אז מה, לא תקדיש לו איזה דקה של בכי? נהל הבת מתקשר אליך, אומר לך, אתה במינוס, אני מחזיר לך צ'ק, אתה בוכה. אני לא אסור לך סריטה באוטו, אתה עושה את החיים שלך. יורד עליו אם לא. בורא עולם בוכה. אתה אומר, מה זה, תמיד אני אומר, בזה אני אסיים. לא יכול להיכנס עכשיו פה אליהו הנביא. לא יצויר שעכשיו נכנס כאן אליהו הנביא, ואנחנו אומרים אליהו הנביא. אשרי משרה פנה בחלום. אבל בוא נגיד שאנחנו עכשיו נכנס לפה. הוא נראה אליהו הנביא עם אפוד, וחגור עם מותנם. אני אליהו הנביא. אם מישהו כאן יישאר עם הכרה, אני לא יודע. הרי כולנו נתענו מהפחד. ופתאום אנחנו רואים אותו בוכה, אבל מה זה בוכה? בוכה ובוכה ובוכה. אני יכול להבטיח לכם, כל אחד כאן בורח בפחד. אם אליהו הנביא בוכה, מה הולך להיות? מה הולך לבשר? זה לא אליהו הנביא. זה לא משה רבנו בוכה. הרי אם צדיקים עליהם בבסליה, אני נכנס לפה ורק בוכה. אנחנו בטוחים שעוד דקה ישועה. אם הוא בוכה ככה, ישועה. אם רבנו אריזל נכנס כאן בוכה ישועה. אני לא אומר רבנו אריזל ולא אומר בבסליה, אני לא אומר אליהו הנביא. הגמרא אומרת, בורא עולם יושב ובוכה, בורא עולם. אז אם הוא יושב ובוכה, אז מה אתה מבין פה? לא תקדיש לו דקה של בכי, בשעת התפילה. הרי כל המעלה של התפילה שאומר הזוהר הקדוש, תתפלל עד מחר, לא שומעים אותך בכלום. התפילה שלך עולה, עולה, אתה תקרא, אולי. שערי תפילה ננעלו, אומרת הגמרא. שטן לך מעבור תפילה, אנחנו קוראים בגילת אחד. שם מסך מחזה, שום תפילה לא תעלה. אבל שערי דמעות לא ננעל. כשאדם מדמע בתפילה ותראה אבטח ותראה ומיני נער בוכה, ותחמול עליו. כשיש דמעה, אמר לו רבי אלעזר, אמר לו, אבא, ואם אני לא יכול להוריד דמעות? אין לי על מה להוריד דמעות, יש לי מיליון דולר בבנק. אני אשתי כולם נשואים, כל אחד יבדתי על הפנטאוס. אשתי עושה אותי מלך. על מה נבכה? בריא כמו שור מולם, הנה עם בדיקות מהרופא, פרפקט. ועל מה נבכה? על מה תבכה? אומר רבי שמעון, אם אתה לא יכול לבכות, תעשה כל שווה. כל תחנונים. שנאמר, כי שמע אדוני כל בכי. לא כתוב שמע אדוני בכי, אלא כל בכי, ואז אדוני תפילתי כך. בעזרת השם שנזכה להיכנס בחודש אדר הנהדר, מוצא שבת, יש לנו גם כאן תיקון ראש חודש של אדר. אנחנו נסביר מה מעלה של אדר, זה לא פשוט, מוצא שבת. זה חודש ה-12, הוא כנגד החותם. שאלו את רבי שמעון ברוך הוא, למי אתה מתפלל? אמר לבעל החותם, אני מתפלל. הוא לך ותבינו מה אומר רבי שמעון ברוך הוא. לבעל החותם? כן, לבעל החותם. שנאמר, ותפילתי אחתום לך. ותפילתי אחתום לך. אז תבינו מה זה חודש אדר? זה החודש היחידי שמנכנס אדר מרבים בשמחה. מי שנכנס, אבל חכה לפורים, עוד שבועיים אדר מהר. לא. מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. מי שנכנס אדר מכריזים על השקלים ועל הכלאיים, כמו שאומרת המשנה. הכל מי שנכנס, מה קרה? כי אתה יודע מתי נכנס אדר? בדיוק בסיום השואבים. איך שגמרנו את השואבים? מישהו נכנס אדם. יש לך סברה יותר מה שתיקנת את הכל? ובתוריה אדוני משורות, ובאו ציון ברינה, ושמחת עולם על ראשה, ששון ושמחה יזיגו, ונעזו ידעו מהלכה. אם אחרי כל התיקונים האלה מה שתיקנו ברוך השם בעזרת השם, איזה חודש אדר צריך להיות לנו? איזה שמחה צריך להיות לנו? וזה נקרא אדם מלשון עטרת אליהו, מלשון לבוש. אם יש לך לבוש טוב, ממה אתה דואג? שום אויב לא יכול לראות בך, לא כדור ולא אתם יפות, אתם שכפ"ץ לכל השנה.
אנחנו בעזרה שם עכשיו נעשה תיקון חצות, וכל אחד, אנחנו עכשיו לא בבני ברק, אנחנו עכשיו ממש צמודים פה לרגליים של השכינה. כל אחד ידמיין איזה צער יש. אם אדם רואה את הבת שלו בוכה במרומה, אם אדם רואה את אמא שלו בוכה במרומה, מה עובר הילד? אז אם השכינה תוכל? שם יכול קודשה בערך ראשון דבר, חילוכים ומנסות.